סופלה, סופלה. היום נכין סופלה, אבל לא סתם סופלה. סופלה מלוח, סופלה קישואים, אוורירי, ענני, טעים, מרזה, קל. מה צריך יותר? אני רוצה למצוא בתל אביב קישואים. אם יש בתל אביב עצי הדר, את יכולה לצלם פה את עץ הדר? ויש כאן זית. ואם את תסתכלי כאן, יש ערבה בוכייה. הנה, אני אצלם את הערבה. איפה ישנם עוד אנשים? ויש שם גם חרוב. אז למה שלא יהיה שיח קטן של קישו? וואו. אנחנו בסנטר, במקום של מרכז לקיימות עירוני, על גג הסנטר. וואו. זה הורג אותי, הורג. אני כל כך מחבבת. תראה לי שאני מכניסה את זה לסופלה. קיימות. סבסטנטל. טוב, מצאתי זוקיני, כמובן במכולת בשורצקי, אצל יארון. אני הולכת להכין מהם סופלה מעולה. למה סופלה? כי קל, כי אני רוצה משהו אוורירי, משהו קל, משהו שיעזור לי בימים החמים, עד השמש. מצאתי גם חתיכת דלעת במקרר, ודלעת זה גם משפחת הדלויים. ואת לא אישה אם את לא שמה קרשה. נוסיף פה כמה עצמות טימין, מים, חצי כפית מלח, עד שזה רך, רכות, רכות, רכות. אוקיי. פרטי חלבונים, חלבונים. יש לי פה 4 חלבונים שתכף נקציף. יש לי פה 4 חלבונים עם 20 גרם חמאה רכה. אני מוסיפה לפה דנונה ביו במקום שמנת. זה ייתן גם חמיצות לסופלה וגם טעם לא מהעולם הזה, תאמינו לי. מערבבת. ועכשיו אני מוסיפה את הזוקיני שטחנתי עם הטעימים. קערה מספר 1, שיא הבוזות של הירקות. קערה מספר 2, חלבונים מקציפים. אני מוסיפה מהחלבונים, מטמיעה אותם בתוך התערובת של הירקות והחלמונים. זה כל כך אוורירי, קציפתי, ענן יפהפה של סופלה. טריק דף אפייה, לקחנו דף אפייה, הרטבנו אותו טוב טוב, שחטנו אותו, הפכנו אותו לסמרטוטי, פרסנו כמו פסטה מבושלת. תראו איזה יופי, תראו כמה קל. אני על הבסיס של הסופלה מניחה מעט, 2-3 כפות פירורי לחם. הסופלה היפה שלנו, 40 דקות בערך, 150-160 מעלות. בא לי להגיש את זה עם גספצ'ו קר, ומעל זה ענן של סופלה. מלפפון, עגבניה, פלפל ירוק, פלפל אדום, שום, בצל, סלרי, בזיליקום. הייתי פה. אל תשכחו שסופלה צריך לאכול מיד, מיד, כשהוא יוצא מהתנור. זה כל כך טעים, וזה כל כך בעיניי יחסית קל על המשקל. מעט שמן זית, תראו את זה.